לכתוב על עצמכם זה לא פשוט. לכן עשו לקבל מלקוחות שלכם את המשוב על מה שהעסק שלכם תרם להם בסופו של יום. למה הם באמת הגיעו וצרכו את השירותים שלכם? מה הערך העליון שלהם בלעזר בכם? והכי חשוב, לדבר על הפתרון ולא על עצמכם. ברמה האישית, הלקוח לא מעוניין לשמוע לכם, הקהל לא מכיר אתכם, הצופים רוצים לשמוע כיצד תעזרו להם לפתור את הבעיה שהם ניצבים בה. ולכם יש את הפתרון. אז להתמקד בבעיה ובפתרון זאת התחלה טובה לסרטונים הראשונים שלכם.